ערב טוב. המחזה שאנחנו מציגים לכם היום מבוסס על משהו שקרה לנו לפני שנה בערך. הוא מבוסס בעצם על מין הצגה שהתרחשה כאן, על בימת התיאטרון, באולם הזה. אתם כמובן יכולים לשאול אם הצגה היא משהו שקרה, אבל תרשו לי להגיד לכם מעומק ליבי, גבירותיי ורבותיי, הצגה, כמו בן אדם, היא פצע חי. אבל תשפטו בעצמכם. השעה הייתה, כמו עכשיו, 8:40, עלינו לבמה. הביטו בחלל הזה, הריק, האפלולי. אנחנו רוצים לצקת לתוכו תמונות מהחיים שלכם, שיזרמו מהאולם הנה, אל הבמה. הביטו במחסן הנשמות הריק הזה. בואו, עלו, פירקו את מטעני הנפש שלכם, ואז חזרו איש איש לביתו, קלים יותר, חופשיים יותר, מוכנים להעמיס על עצמכם עוד ממסע החיים. אתה בבקשה, בוא. כמו שאתם רואים, הזמנו מישהו מן הקהל. מה שמך, אדוני? שמי ויצמן. אני ניר. שלום. זה יויכין. שלום, נעים. זה כמובן ארז שפריר, שחקן בלהקה שלנו. לפני שנה עלה לבמה ויצמן. מר ויצמן, למה באת הערב? למה אתה מצפה? באתי ליהנות, לעבור חוויה. מה אתה עושה בחיים? עסקים. עסקים. איזה עסקים? קונה זהב, מוכר תכשיטים, משבץ יהלומים, כסף. זהב. נשוי? באתי לבד. לבד? לבד. לבד. אכפת לך שנשאיר לך שיר לפני שאנחנו מתחילים? בשמחה. מר ויצמן, שתי דקות. הכנו שיר קצר ומהיר, שלמען האמת לא שרנו אותו אז, אבל אנחנו שרים אותו עכשיו. מעין שיר מסגרת אסוציאטיבי למצב. שיר עליז על הלב השבור. זה השיר על הלב השבור, זה השיר על הלב השבור, שבור. זהו השיר על הלב השבור, השיר על הבכי, השיר על הבכי. זהו השיר על הייאוש העמוק, השיר על הבלבול, השיר על המבול. הזמן שלא זז, המלץ המבוזבז, בז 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 בז. הציפייה לצלצול בדלת, בטלפון צלצול של רעיון. בקיצור זה השיר על הבדידות, החל בילדות וכלה בזקנה. זה השיר על הלב השבור, זה השיר על תחושה המעצבנת, שאילו רק, אילו רק הייתה איתי פה כמו שהייתה אז, אילו רק הייתה איתי מישהי אחרת פה כמו שמישהי אחרת הייתה אז, כמו שהייתה אז. בקיצור, זה שיר על אז. טוב, נחזור לערב ההוא. כמו שאתם זוכרים, היינו עם אדון ויצמן. מר ויצמן, אילו הייתי שואל אותך, מהו הזיכרון הראשון שלך? הזיכרון הראשון? מה, כילד? הזיכרון הראשון. כילד. אמא מהירה אותי משנת הצהריים. אני חושב שזה היה יום שבת. היא אמרה לי, ויציקום, יש לי הפתעה בשבילך. ואז נכנס לחדר אבא שלי, לבוש מדי חקי, חזר מהצבא. הביא לי במתנה בקבוק קטן עתיק שהוא מצא באיזו מערה. מה עם המיטה? למיטה. אני? למה לא? נשחק את החזרה של אבא שלך. למיטה עם בגדים? עם בגדים. הייתה לי פיג'אמה כזאת. לא חשוב.
בן כמה היית? 3, 3.5. נגיד שאתה בן 3, 3.5, ונגיד שאתה ישן. להוריד את זה. ויצי, ויצי קום, יש לי הפתעה בשבילך. ויצי מתוק שלי. אבא. התגעגעת אליי? אני לא זוכר. הוא לא זוכר. תראה מה הבאתי לך. יפה. תודה רבה. ומה עשיתם אחר כך? אני חושב שהלכנו שלושתנו ביחד לשתות גזוז. בוא, תתלבש. נלך לשתות גזוז. רוצה? כן. אני רק הולך להתקלח. תודה רבה, אתם עושים את זה יפה מאוד. זאת שרון שטארק. שרון? שטארק. תודה רבה, מאוד יפה. ותמסרי גם לשחקן ששיחק את אבא שלי. מאוד יפה. זה זיכרון מאוד מתוק, מפני שזמן לא רב אחר כך אבא שלי חזר לצבא. טוב, אני חוזר למקום שלי, כן? רגע, מה בוער? ספר לנו עוד משהו. ברצון? כמו מה? מר ויצמן, אתה נשוי? נשוי. ספר לנו איך הכרת את אשתך. לא, לא, אשתי לא, אני מאוד מבקש. חבל! איפה ראית אותה בפעם הראשונה? בדירה ממול. גמרתי את השירות הצבאי וגרתי בדירת חדר סחורה. היא גרה מולי. לבד? היה שם עוד מישהו, אבל אני ראיתי מדי פעם רק את הצללית שלו. ואז התאהבת במרחוק? לא כל כך מרחוק. הייתה לי איפשהו משקפת ישנה, שאמא שלי הייתה לוקחת לקונצרטים. אז אני הפכתי את הבית, מצאתי את המשקפת. כמובן שמיד הסתיסו. אל תהיה נבוך כל כך, הרי הפרטים הקטנים האלה הם המעניינים. איך בחור מכיר בחורה, איך הוא מתאהב בה. כן, אני בכל זאת אחזור לשבת עכשיו, אולי עוד מישהו רוצה פה. חכה רגע. לא, לא, די, באמת, אני כבר מאוד נהניתי, אבל על אשתי זה לא הייתי רוצה. תודה רבה. תוריד את המסך. אתה לא יכול לעזוב אותנו ככה בלי גיבור. או, גיבור. ספר לנו עוד משהו. תודה רבה. האמת, היינו במבוכה. בנינו עליו את כל הערב והוא ברח ישר בהתחלה. אכפת לך שנמשיך בלעדיך? בבקשה, בבקשה. הוראת בנו סקרנות, הדמיון מתחיל לעבוד. בשמחה. אם פה ושם לא נדייק, מותר לך להתערב. אני סומך עליך. תודה. תודה רבה. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. המשכנו. חיי ויצמן. ויצי, קום. יש לי הפתעה בשבילך. ויצי, מתוק שלי. אבא. התגעגעת אליי? אני לא זוכר. הוא לא זוכר. תראה מה הבאתי לך. מה זה? קד קסמים. מה הוא עושה? הוא ישמור עליך עד שתגדל. אבל מה הוא עושה? בוא, תתלבש. נלך לשתות גזוז, רוצה? כן. אני רק הולך להתקלח. בוא, נתלבש. של מי העניבה הזאת? של מי העניבה הזאת? לא עכשיו, נדבר על זה אחר כך. של מי העניבה הזאת? לס אס יצט. דו אס דם קינפר שפרוכן מתים גזוז טחינקן, אז אתו אס יצט. זונה! זונה שכמוך! זונה!
מכאן! את תלכי מכאן! לא, אני אלך מכאן! את תלכי מכאן! סליחה, סליחה רגע אחד, מה אתם עושים? לא, סוסן! אני מאוד מצטער, זה לא עושים דבר כזה. אבא שלי אף פעם לא הרים יד על אמא שלי. סליחה רגע. סליחה שאני... איפה הבחור הארוך? סליחה, אמרת חיילי ויצמן, באמת מכירים אותי פה, זה מאוד לא נעים לי. העליבה הזאת, איפה בכלל מצאתם דבר כזה? במקלחת! תפסיק, באמת. אני לא משחק איתכם את המשחקים האלה. מר ויצמן, אתה הלכת, השארת לנו את הבמה. ההצגה, כמו שאומרים, חייבת להימשך. להימשך, כן! מצד שני, אולי אנחנו בכל זאת חושפים כאן איזו אמת לא מודעת. אולי זו המציאות שהדחקת. מציאות שהדחקתי? אבא שלי לא הכה את אמא שלי! איך אתה יודע? מה זה איך אני יודע? על הבגידות שלו ידעת? איזה בגידות שלו? לא ידעת! גברת, אבא שלי לא בגד. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אני יכול, ואני אומר... רגע, איזה בגידות שלו? הרי כרגע הוא האשים אותך בבגידה. אתם הרי לא יודעים אם אתם לא מסוימים, כן, תסלחו לי מאוד. אפילו מבחינת העלילה הזאת. היא ממשיכה את השקרים שלה, אתה רואה איך שהיא ממשיכה את השקרים שלה, כן או לא? תסלח לי רגע. אתה בתור דמות, בגדת הבא. שקר! תן לי. את בגדת בו? שקר! שניכם משקרים. בוביק, אני לא משקרת. את משקרת ומשקרת. אתה איזה להגיד לפני הילד שאני משקרת. את שומע של הילד עם השקרים שלך. בן אדם שקרן. אני ישבתי במדבר חצי שנה, כפור! כפור! אני ישבתי במדבר חצי שנה, שרפתי את הגוף והנשמה שלי בשבילכם, ואת נשארת בעיר עם כל הלוקסוס ושכבת עם כל דרק שפרש ברחוב. אל תשקר ואל תרים את הקול שלך עליי, שמעת? של מי העניבה הזאת? זונה! אני מוצא עניבה במקלחת והיא אומרת לי, אל תרים עליי את הקול? סבתא שנאה אותו! למה סבתא שנאה אותו? הרי הוא עשה דברים לפני החתונה שאני לא מדברת עליהם עד היום! למה סבתא אמרה לי, אל תיכנסי איתו מתחת לחופה! אתה לא יודע שום דבר לא סיפרתי לך! התביישתי לספר לך! אני משאיר לך את הבקבוק. איזה בקבוק? תשמור עליו. מה הוא רוצה? גם אני יכול להרים אותך. אתה לא יכול. אני כן יכול. אתה חזק. אני חזק. כשאתה כבר לא תהיה אתה. אפילו כשאבא שלך לא יהיה, אני אהיה. אבא שלי לא יהיה. אני לא אהיה. כשאתה הולך בבוקר לגן, הבית עוזב אותך, לא? אתה חוזר הביתה, עוזב אותך הגן? כשאתה מדבר, זה הכל. הכל שנעלם בדממה. הגשם נפרד
מהענן, העלה נושר מהעץ, השמש שוקעת, הירח עולה, הפרח נובל, אתה גדל? אפילו דמעות מתייבשות. אני לא מבין. הכל זז. קוראים לזה זמן. אל תלך. אני בבקבוק. אתה ישן שם? אני מתעורר בקלות. אבל אני לא אהיה. אמא. אתה לא ישן? את הולכת? לא. עכשיו חזרתי, אני כאן. תספרי לי. טוב. אני אספר בתנאי שאחר כך אתה נכנס למיטה והולך לישון. טוב. הסיפור על אורפאוס ואהובתו. אורפאוס היה גדול המשוררים, והפליא לנגן בנבל. יום אחד, הקיש נחש את אשתו האהובה אוירדיקה, והיא מתה. אורפאוס, שאהב אותה מאוד, החליט לעשות דבר שאיש לא עשה לפניו. לרדת לממלכת המתים ולהחזיר אותה אל החיים. נכון. בפתח ממלכת המתים, עצר אותו שומר הממלכה, הכלב קרברוס, בעל שלושת הראשים. אבל אורפאוס שר וניגן לו, והמוזיקה המופלאה המסה את ליבה של המפלצת. כך נכנס אורפאוס לממלכה החשוכה. לכלב קרברוס היו שלושה ראשים, כמו לדרקון. כמו לדרקון. אל המתים הדס הסכים שאוירדיקה תלך בעקבות אורפאוס ותחזור לממלכת החיים, אבל בתנאי אחד, שאורפאוס לא יפנה לאחור ולא יראה אותה עד שיצאו מארץ המתים. וכך אמנם צעדה אוירדיקה בעקבות אהובה אורפאוס בדרך החשוכה, ואורפאוס נזהר מאוד שלא להביט בה. אבל בסוף הדרך, ממש לפני שהגיעו חזרה לממלכת החיים, פנה אורפאוס אחורה והסתכל. די. ואף על פי כן הם חיים באושר ואושר עד עצם היום הזה. עכשיו לישון. למה הוא פנה אחורה? אף אחד לא יודע. תעצום עיניים ותשאל. אמא! מה עכשיו? איפה אבא? אתה יודע שאבא נסע. אבא נסע? אמרת לו שלום. מתי? אתה לא זוכר? אני מפחד. ממה אתה פוחד? מהחושך. אבל כאן אין חושך. החושך רוצה להיכנס. החושך בחוץ. אמא לא נותנת לחושך להיכנס. אמא לא נותנת לחושך להיכנס. הילד לא רוצה ללכת לישון. He is afraid. He is missing his father. Give me a minute. You want to eat something? מותק, אני לא מבין אנגלית. Do
אמא תכף חוזרת. סיפרת לנו שיצצת על אשתך לעתיד במשקפת של אמך. לא סיפרת לנו איך בסופו של דבר נפגשתם. אולי תספר לנו? אמרתי לכם, אני מבקש לא לדבר על אשתי. אפשר לכבד את זה, לא? האם היא דפקה אצלך בדלת בערב סתיו יפה ושאלה, למה אתה מרגל אחריי? התאהבת בי? אתה רוצה אותי? האם הכחשת בתוקף? האם היא נחשה לך בקול נואש? אני מתחננת בפניך, תציל אותי. גורלי נגזר, אני שבויה בטירה אפלה בידי דרקון אכזר. באמת, תראו, הסיפור שלי מאוד פשוט ובנאלי, לא חומר להצגה, עזבו את זה. מעניין אתכם מרק עוף? סליחה? בוקר אחד נפגשנו ברחוב, התחלנו לדבר. אני הייתי בדרך לעבודה, היא בדרך לאוניברסיטה. למחרת שוב נפגשנו, ישבנו לשתות משהו. ויום אחד הרגשתי מאוד רע, החלטתי להישאר בבית. היא עלתה אליי לבדוק מה שלומי. אחרי העבודה היא באה שוב, והיא הביאה לי מרק עוף. וזהו. בטוח שתמצאו סיפורים הרבה יותר מעניינים. באמת בנאלי. אמרתי לך. אבל מאוד לא מדויק. מה לא מדויק? תן לי לספר לך איך פגשת את אשתך. לא, אני רוצה לספור לך, אני לא רוצה. אני מבקש. אמרת שגרה עם מישהו שלא ידעת מי הוא, רק את הצללית שלו ראית. כן? ידעתי. מה ידעת? אני אזכיר לך עכשיו איך פגשת את אשתך, ויחד איתך ישמע כל הקהל. אתה פגשת אותה בחתונה שלה. אתה מתכוון בחתונה שלהם. לא, בחתונה שלה. היה חתן אחר. רגע אחד. מה אתה מדבר? שטויות. אתה זוכר שידידה ביקשה ממך פעם לבוא איתה לאיזו חתונה של ידיד שלה? לא זכור לי. טוב, לא תמיד זוכרים. יכול להיות שזה קרה? נו. תודה רבה. תרשה לי להזמין אותך לגן העדן הקטן, שבו פגשת את חווה שלך. Thank you.
בכל אופן, לא באת לחתונה הזאת, לא בגלל החתן ולא בגלל הכלה. אפילו לא טרחת לצפות בחופה. אכלת, שתית כוס או שתיים, וכדי להפיק את השעמום, הלכת להסתובב קצת בגן האחורי. ואז ראית אותה. את מי? את השכנה שלך מהחלון. מסתבר שזאת הייתה החתונה שלה. הסתתרת מאחורי אחד השיחים. בוא אלה, עמדת כאן. היא הגיעה מכיוון האורחים. ואז קרה דבר משונה ביותר. היא התחילה להסתובב. יצאת מאחורי השיח. והתקרבת אליה. התקרבת אליה כי איכשהו באופן משונה היה נדמה לך שבסיבובים האלה היא קוראת לך. התקרבת. אבל היא המשיכה להסתובב ולהסתובב, וכמו יצרה מעגל מפתה שקרא לך להיכנס לתוכו. אתה דימית שהיא מושיטה את הידיים שלה לעברך, כאילו היא קוראת לך לעזרה. ובאותו זמן, אותו מעגל יצר חומה שחסמה את הדרך אליה. רצית לקרוא לה, לדבר אליה, אבל אפילו את שמה לא ידעת. קראת לה, רגע, רגע, רגע. אבל היא המשיכה, והיא המשיכה, ואז פתאום, בבת אחת, בלי שהבנת איך אומר, מצאת את עצמך בתוך עיבור. מה זה? מה יש לך? את מרגישה טוב? היא הביטה שמאלה, וימינה, ואז שוב, בבת אחת, משכה אותך אל מאחורי הסיר. וואה. שמע, אני חייב להודות שהסיפור הזה הרבה יותר מוצלח מהסיפור שלי עם המרק עוף. תודה רבה. מה עוד שאני זוכר שבמרק עוף לא היה עוף. לא, המרק היה טעים, אני לא... תעזוב עכשיו את המרק עוף. מה קרה שם מאחורי השיח? אתה שואל אותי? מר ויצמן, את מי אני אשאל? אבל זה לא הסיפור שלי! אל תצטנע. זה היה לפני החופה או אחרי החופה? 5 דקות אחרי החופה. מה כבר יכול לקרות מאחורי השיח? בטח אחרי דקה היו מגיעים 3 חברים של החתן ושוברים לי את העצמות. בדיוק! מה בדיוק? זה מה שקרה. התעוררת בבית לביקור לא צפוי. ויצמן! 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 ויצמן, קום! מי את? אתה לא מזהה אותי? אני השכנה שלך. הכלה? הבאתי לך מרק עוף. מה את עושה פה? דפקתי בדלת, צלצלתי. כל כך חזק ישנת, לא שמעת. טיפסתי מאחור ודרך החלון של חדר האמבטיה. נכנסת דרך החלון של האמבטיה? אני מוכרח לשים סורגים. קשה לנשום כאן. אולי כדאי לפתוח משהו. סליחה על מה שקרה. מה קרה? אתה לא זוכר? לא. 3 חברים של בעלי שברו לך את העצמות. כואב לך? זה לא רק בגללי, נכון? מה נכון? מי מציץ עליי במשקפת ערב-ערב מהחלון הזה? בחורה יכולה להישאר אדישה לתשוקה כזאת? את נשואה, לא? ברור, הרי היית בחתונה שלי. ידידה לקחה אותי. לא חשוב, לא חשוב. אני סולחת לך. סולחת על מה? לא חשוב, לא חשוב. מה את עושה? אני לא יכולה לעמוד בפני התשוקה שלך. מה זאת אומרת? לא הבנתי. אני נעתרת לך. אני מודה שעוררת בתשוקה, אתה מקסים. אל תחשוב שאני לא מבינה שהניסיון הקודם בינינו והחתונה שלי והכל קצת מפחיד אותך. זה טבעי שאחרי שבחור חוטף מכות רצח מהחברים של החתן, הוא הרגיש נקיפות של פחד לשכב עם הקלה. אבל אני... אלוהים. מה קרה? זה נעים. מה נעים? אהוב שלי, מתוק שלי, אביר שלי, אח, בום, טרח. מה זה? אח, אי, אוח, ויצי, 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 ויצי,
השק שלך מילא את מקומך. מה אתה עושה פה? אתה ברחת מהמיטה והוא? סליחה, אבל הוא... אני אוהבת אותך. תציל אותי. תציל אותי. זה היה מוזר. בהתחלה אפילו נדמה לך שלא הבנת, אבל אז היא שוב אמרה. תציל אותי. תציל אותי, בבקשה. תגיד, אתה לא רוצה להצטרף? מה אתה מדבר? היא נשואה, כבר חטפתי. אתה לא יודע מה אתה מפסיד. אהוב שלי! אהוב שלי! סנסונת קטנה! היא משהו. פתאום נזכרת שהחלון פתוח. למה היא פתחה את החלון? אם אתה יכול להשקיף לחלון שלה, בעלה יכול להשקיף לחלון שלך? מיהרת לסגור את הווילון. כמובן, כבר היה מאוחר מדי. בחלון ממול ראית איזו צללית חומקת. אך, ויצי, זה היה כל כך נהדר. מה השעה? תאכל את המרק. בונז'ור. תודה. את יכולה לצאת מהדלת. להציל אותה ממה? חולת נפש, ברור. חולת רוח, סגור. נו יפה קצת, אז מה? קצת זנזונת. נו מה? למה אם מישהי כבר מתחילה איתי פתאום, היא חייבת להיכנס דווקא מהחלון? היא מופרעת קצת. ברור, משוגעת. בונז'ור. למה אם כבר מישהי מתחילה איתך פתאום, אז היא חייבת להיכנס דווקא מהחלון? אל תהיה כל כך פסימי ואל תחשוב דברים רעים, תשתדל להיות אופטימי כי החיים מאוד מגוונים. ויצמן צריך להיות דינמי, די לגרד באשכים, אז תזיז כבר את התחת כי החיים לא מחכים. חולת נפש, ברור. חולת רוח, סגור. נו יפה קצת, אז מה? קצת זנזונת. למה אם מישהי כבר מתחילה איתי פתאום, היא חייבת להיכנס דווקא מהחלון? ויצמן צריך להיות דינמי, די לגרד באשכים. טוב, היא מופרעת קצת, ברור, משוגעת. בונז'ור. למה היא כבר מתחילה איתי פתאום, אז היא חייבת להיכנס דווקא לא מהחלום, כי החיים לא מחכים. בוא לבקר אותי מחר בשבע בערב, בונז'ור. מתרגש? אני? מאוד. אפשר להבין אותך, הזמנה כזאת. בהחלט, בהחלט. ועוד בונז'ור. אפשר לכבד אותך בכוסית וודקה? למה לא? זה כלול בכרטיס? שיר נחמד מאוד. תודה. אולי אפשר עוד פעם את הפזמון החוזר? למה לא? אל תהיה כל כך פסימי ואל תחשוב דברים רעים, תשתדל להיות אופטימי כי החיים מאוד מגוונים. ויצמן צריך להיות דינמי, די לגרד באשכים, אז תזיז כבר את התחת כי החיים לא מחכים. החיים לא מחכים.
חולת נפש, חולת רוח, סגור. תשתדל להיות יפה קצת, כי החיים באותם קצת זונת. למה אם מישהי כבר מתחילה איתי פתאום, היא חייבת להיכנס דווקא מהחלון? ריצמן צריך להיות עם די לגרד בשחים. טוב אם הופרע קצת, ברור משוגע. בונג'ור. למה ריצמן מישהי מתחילה איתה בשחים? תזיז כבר את התחת נתאים. לא מחכים, כי החיים לא מחכים. לחיים! לחיים! לחיי ויצמן. לחיי הקהל שלנו. תודה רבה. נחמד כאן אצלכם. אתה נהנה? מאוד. בהתחלה קצת התרגשתי מכל העניין, אבל עכשיו כבר התרגלתי. יכולתי להיות שחקן. אף פעם לא מאוחר. אז מה? אתה הולך אליה בשבע בערב? ספר לנו אתה. הלכת אליה? למה לא? למה לא? אם זה מה שקרה בבוקר, אלוהים ישמור מה שיקרה בערב. עוד כוסים? למה לא? למה לא? אולי אפשר עוד פעם את השיר? לא, אני פוחד שאנחנו עלולים לשעמם קצת את הקהל. צריך להמשיך בסיפור. בכל זאת, אנחנו רוצים להכיר את הסיפור שלך ושל אשתך. אדוני, אשתי מתה! אני אלמן! חיי ויצמן. אתם יודעים מה? באמת כבר לא אכפת לי בכלל שאתם קוראים למחזה שלכם חיי ויצמן, למרות שבינינו לבין עצמנו אלה בכלל לא חיי ויצמן. זאת אומרת, זה לא אני! מחשבה שנייה, גם אני בעצם לא באמת אני. אני לא כל כך רגיל לשתות. למה אתה קורא חיי ויצמן? מה קרה? זה לא יכול לחכות? טוב, תסליחו לי רגע. בשלב זה פנתה אליי שרון וביקשה שיצא רגע אל כניסת השחקנים. ליד הדלת הירוקה חיכתה לי אישה מבוגרת, שיער סיבה, לבושה בשמלה כהה. כן, גברתי, אני יכול לעזור? אנחנו באמצע הצגה. כן, כן, אני רואה את ההצגה. נא לעיין. שמך אורה ויצמן? שמי אורה ויצמן. את אחותו? אני אשתו. הוא סיפר שהוא אלמן. אני נראית כמו רוח רפאים? לא. אז הוא לא אלמן. למה הוא אומר שהוא אלמן? אמנם אנחנו חיים בנפרד, אבל למות אני עוד חיה. מה זאת אומרת? באותה דירה, בנפרד. אוכלים בנפרד, ישנים בנפרד. כשאנחנו הולכים לתיאטרון, אנחנו נוסעים יחד, אבל נכנסים בנפרד, יושבים בנפרד, וחוזרים בנפרד למכונית כדי לנסוע יחד הביתה. זה מוזר? למה זה? תקרא לו. תביא אותו הנה. תשאל אותו. ותפסיקו לשתף פעולה עם השיגונות שלו. אבל למה הוא אומר שהוא אלמן? הוא מתבייש בי. ממה הוא מתבייש? הבנת? מה זה? פעם ראשונה אני שומעת אותו אומר שהוא אלמן. אבל הרעד הזה, מה זה? אני לא יודעת. מה קורה? אני כבר בא. בדקתם את זה? הוא סחב אותי לרופאים, בדיקות. אף אחד לא גילה. סיבה גופנית אין. יום אחד זה התחיל. זהו. שלום. שלום. אני אורה ויצמן. טוב, תודה שהקשבתם לי וסליחה על ההפרעה. אולי זה מפחיד אותו, אני לא יודעת. גיבור הוא לא. לא מצאתם את הבן אדם הנכון בשביל ההצגה שלכם. גם אני לא גיבורה.
אני הייתי צעירה ויפה כמו השחקנית שמשחקת אותי. הוא התאהב בי, קודם מרחוק, הוא באמת הסתכל עליי משקפת. אחר כך מקרוב, אני התאהבתי בו ו... זהו. עכשיו שנינו זקנים ושונאים. בכל זאת לשבת באולם ולשמוע שהוא אלמן, אני לא מוכנה. חכי. אכפת לך לבוא איתנו? לאן? בואי בבקשה. קח אותה לחדר הלבשה. כשחזרתי לבמה, ויצמן והשחקנים היו בעיצומו של ויכוח. מה הרבה? תראה. חיי ויצמן! אז למה אתה קורא חיי ויצמן? למה אני קורא חיי ויצמן? לחיי ויצמן! החיים שלי הם החיים שלי. מה הם כוללים? הם כוללים את מה שכלול בהם. מה? מה שחייתי? למשל. למשל שנולדתי, למשל שאימא שלי ראה אותי בשבת בצהריים, למשל שאבא שלי חזר מהצבא, אבל לא... והמחשבות שאתה חושב, כלולות בחיים שלך? מחשבות? כן, מחשבות כלולות. חלומות? חלומות? כשהיית ילד וחלמת חלום מפחיד, לא קמת מבוהל וחשבת עליו במשך היום? חשבתי. אז החלום הייתה לו השפעה על החיים שלך? הייתה. והיום? גם. אז גם חלום כלול בחיים שלך? נניח. והגעגועים? געגועים? למה אתה מתגעגע? למה אני מתגעגע? למה שחסר לי. מה חסר לך? תכניסו את המראה. איזו מראה? מה קרה? מישהו עוקב אחריך. מה? לא שמת לב? למה? מישהו עוקב אחריך. מי עוקב אחריי? תכף תראה אותו. מי עוקב אחריי? מי שחסר לך. אור. תביט במראה. מה אתה רואה? מה אני רואה? את עצמי אני רואה. תפנה את הגב למראה. תמיד פנים כאילו שאתה מביט בקהל. עכשיו לאט תפנה את מבטך לאחור. לאט. שלא יתחמק. אתה רואה אותו? הוא אחריך. זה שחסר לך. זה שהולך בדרך שלא הלכת בה כי לא היה לך אומץ. בעקבות הרעיונות שזנחת כי לא היה לך כוח. בעקבות האהבות שלא אהבת כי לא העזת. בדרך הזאת הוא עדיין הולך. זה שחסר לך. זה שהודית לפני רגע שהוא חלק מחייך. איפה הוא? אפשר לראות אותו רק כשמביטים אחורה. אתה מחפש במקום הלא נכון. איפה הוא? במראה. יש כאן איזה טריק. זה לא טריק. זה תיאטרון. איזה ריח. טוב שלא אכלתי. אבל אני אפילו לא ממש מכיר אותה. פרחים חיים? אני רק רציתי להגיד שבאתי מתוך סקרנות. תציל אותי. אתה בן אדם של פרטים קטנים. וקרבר בעלי. נעים מאוד. אתה בן אדם של פרטים קטנים? סליחה? תקשיב. אתה שומע?
לא. הדממה. כן. אי אפשר לברוח ממנה. המוסיקה של האימה. מה? הדממה. מחפשים מקלט בפרטים הקטנים, אבל אין סיכוי. אנחנו מוקפים באוקיינוס של דממה. יושבים בתוך החדרונים שלנו וחושבים שהפרטים הקטנים יגנו עלינו מהצפה. אשליות. למה אתה קורא פרטים קטנים? שולחן ארוך, מיטה מסודרת, צווארון מאומלן, שרוול מקופל. סדר יום, סדר יום, סדר יום. פרטים. סותמים פרצות, שלא תחדור הדממה. לדמיין איך נראית דממה. אתה יכול? ריק. ריק? ריק מוחלט. ריק מוחלט? לא אדמה, לא שמיים, לא פרח, לא אדם, חושך וריק מוחלט. מהדממה בנו ואל הדממה נשוב. קר ברמותק, אכפת לך להביא את היין על השיש. תראה אותה. אשליה של עושר. פרוסה. תודה. קצת לסתום את הרעב. זה מזהב. זה מזהב? ראית את נרתיק הטבק שלי? לא, יקירי. איש מקסים בעלך. הוא דרקון, ויש לו שלושה ראשים. היין! אתה שותה, אני מקווה. אוקלה. גם יין מפיג את הדממה. לחיי הנסיעה שלך. איזו נסיעה? היא נוסעת, אשתי. לא סיפרת לו? מתי? בבוקר. מחר בבוקר. הייתי יכולה להישאר עוד יומיים. בבוקר. מחר בבוקר. לכמה זמן? הוא שואל לכמה זמן. חושך! קצר, אני ארים את הפקק. זה חיה. וחיה מה? החיה מה? החיה המרק! איזה מרק? על מה אתה? אתה לא יודע על מה אני. אני יודע על מה אתה! או! התבשיל יהיה מוכן בעוד רגע. הנה נרתיק הטבק שלי. אתה זוכר את האגדה על אורפאוס? אורפאוס? הוא יורד לשאול להציל את אהובתו. למה הוא מפנה את מבטו לאחור? מה? אין השאול, מסכים שהיא תלך בעקבות האורפאוס ותחזור לחיים, בתנאי שלאורך כל הדרך הוא לא יפנה את מבטו לאחור. למה אתה חושב הוא מפנה את מבטו לאחור? כי ארבר מותק, התבשיל מוכן. הוא מהסס. זה כל הסיפור. הוא מהסס. התבשיל נשרף. התבשיל נשרף. תציל אותי. הבת שלך? אני לא הבת שלו. הילדה שלי. אני לא הילדה שלו. למה באת? הזמנתי אותו, אמרתי לך שהזמנתי אותו. היא הזמינה אותי, הבת שלך, הילדה שלך, הזמנתם אותי. אתה רוצה אותה? לא, לא, אני שכן ממול, אפשר לראות את החלון שלי מהחלון שלכם. אפשר גם לראות את החלון שלנו מהחלון שלך. ברור. אני מבין למה אתה רומז, אבל תראה, באמת שלא, אני כמעט לא מכיר אותה. היית בחתונה שלנו. במקרה, ידידה ביקשה שאלה עבר אותה. לקחת אותה מאחורי שיח, את האהובה שלי. לא לקחתי, נלקחתי. אתה רוצה את האישה שלי. זה לא נכון! אם תיקח ממני את האישה שלי, אתה תהיה האישה שלי. מה זאת אומרת? אם תיקח ממני את האישה שלי, אתה תהיה האישה שלי. שמעתי, לא הבנתי. לא הבנת? לא, לא הבנתי. אם תיקח ממני את האישה שלי, אתה תהיה האישה שלי. לא הבנתי. לא הבנת? לא, לא הבנתי. מה שאתה רוצה לעשות לה, אני אעשה לך. אתה צוחק. לא צוחק בכלל. הופלה. עזוב אותי! אתה מטורף
מתשוקה, מה? תתבייש לך, ככה מקבלים אורחים? הוא מטורף מתשוקה! רק לגעת, רק לגעת בה. הידיים, הידיים הלבנות שלה. הצוואר, הכתפיים, השפתיים, השפתיים האדומות שלה. רק לגעת. ברחוב, בין אנשים, בלילה, במיטה לבד. משב רוח, מכונית עוברת, צעדים במדרגות. הכל היא, רק היא, אותה, אליה, עליה, היא, רק היא. מטורף מתשוקה! אני מטורף. בקרוב יתרחש משהו. הקסם יפוג. אתה תאהב אותה יותר ויותר ותרצה אותה פחות ופחות. זו הקללה. הגוף שלה יהפוך ליומיומי, לנדוש. המגע יהיה לשגרה. ניחוח גופה שנדמה לך היום כמו ריח אדמה אחרי הגשם, יהפוך למוכר מדי. ומחניק, כמו חדר שצריך להברר אחרי שנת הלילה. תקשיב לי טוב. יש משאלות שאסור להגשים. בן אדם צריך תמיד לשמור על מרחק מסוים מהאושר שלו. כשמתקרבים יותר מדי, חוטפים בחילה. צריך לגמור לארוז. פעם הנחש הקיש את אורפאוס. יש לי תחושה משונה. אני הולך. מחר לא יהיה כאן. יש לי תחושה משונה, כאילו אני בחלום. ובחלום. אתה אוהב אותי? בחלום אני רעב. בחלום אני גובע ברעב. תביט במראה. מה אתה רואה? את עצמי אני רואה. תביט שוב. גם הוא כאן. מלווה אותך תמיד. ויצמן המבוגר. הזקן של השנים שיבואו. אל תשכח אותו. הוא מחכה לך. יום אחד הוא יזדקק לך, הוא יתבונן בך. אל תגרום לו להתבייש. היכולת לאהוב. לפעמים האומץ להרוג. המזוודה ארוזה. אורפאוס הקטן. אילו הייתי אומר לך עכשיו, קח אותה. קח את אשתי. תאהב אותה. היא שלך. אני אסע לבדי. מחר בבוקר אסע לבדי. כל מה שאתה צריך זה לומר לה בואי. אבל אני מזהיר אותך. אם אי פעם יתעורר בך צל צילו של היסוס, גרגיר של ספק, שבריר זעיר של מחשבת חרטה, לא רק שלא תראה אותה יותר לעולם, לא רק שתאבד אותה, גם את עצמך תאבד. לעולם. היית מעז לומר לה, בואי. המבט לאחור, זה כל הסיפור. במילה אחת, ההיסוס. כה אמר הנחש. הנחש האמיתי הוא הזמן. הוא מקיש אותנו בלידה והרעל מתפשט עד לזקנה. לדרקון יותר משלושה ראשים. הרבה יותר. הרבה יותר. הרבה יותר. אם תנעץ את הסכין בראש הלא נכון. סכין בראש הלא נכון. אתה אבוד. אתה אבוד. אתה אבוד. אתה אבוד. אתה אבוד. למה יש לי תחושה משונה שאני בתוך חלום שאני לא מצליח להתעורר ממנו? אסור לך להתעורר. אתה מוכרח להתעורר. הבוקר מתחיל לעלות. עוד מעט אני אסע. מה שלא תעשה עכשיו, לא תעשה. אני ישן. אל תתעורר. יש דברים שאפשר לעשות רק בשינה.
אל תתעורר, אהובי. להקיץ מחלום זה למות. גם חשיכה, אהובי, הן גם היא איזו מין אפשרות. אל תתעורר, אהובי. במראה מחכה לו הסוף. אין למהר, אהובי, כי הסוף תמיד סוף לא טוב. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. אל תתעורר, אהובי, להקיץ מהחלום זה למות. לב הוא איבר ילדותי שנוטה לפעמים לבדידות. אהובי, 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 מנגינה עצובה ישנה שקוראת לך שוב, אהובי, להקיץ לתוכה של שינה. נרדמתי. זה הוודקה, אני לא כל כך רגיל לשתות. קפה היה עוזר. קרבה מותק שחור בלי סוכר! קורה לך שאת מתעוררת משינה עמוקה ולא זוכרת איפה את? לפעמים נדמה לי שאני בדירה קודמת, אפילו בחדר הילדות שלי. לוקח זמן להסתגל. איפה השחקנים האחרים? מתכוננים לתמונה האחרונה. כבר? אוה. או, הנה אתה. בדיוק שאלתי לאן נעלמת. הרבה זמן אותי תקווי. תן לנו עוד רגע. עולה בו תקוות סרק. הוא התעורר. אנשים כאלה, כשהם ישנים, אפשר עוד לצפות מהם למשהו. כשהם מתעוררים, הם מתחילים להתעניין בבורסה. אתה מדבר עליי? תזדרזי בבקשה. מה זה? הקפה עשוי מזהב! כל כאן מזהב! אני מוכרח להגיד לך בכנות, שמההצגה הזאת בינתיים אני לא מבין כלום. נסה לשמוע את המנגינה. איזו מנגינה? אפשר לשמוע רעש, ואפשר לשמוע צלילים. זה נכון. הצלילים בהדרגה מתלכדים למנגינה. גם את זה הבנתי. קשה להסביר יותר. איזה פזבוז זמן. הסירה מחכה. אני באה. סירה? את מפליגה לחופשה? אתה באמת לא מבין כלום, מה? מה? לא נתראה שוב. מוזר לי שאנשים יכולים להיפרד כל כך בקלות. פשוט לא מבין. חבל שאתם לא כותבים את תקציר העלילה בתוכניה. נסיעה, פרידה, המילים מעוררות עצב. אבל הלב אבל... שלך לא מתרסק לרסיסים קטנים. אולי תעזור לי עם המזוודה. הוודקה עוד משייטת לי בדם. מאוד קלה. כן, היא מאוד קלה. מה זה, מה יש בה? שמלה. שמלה? רוצה לראות? רק שמלה? תפתח. יפה בעיניך? אני מכיר מישהי שהייתה לה שמלה כזאת.
מי זאת? לא חשוב. היית רוצה שאני אלבש אותה? לא, לא, אין צורך. למה לא? הייתי רוצה שתראה אותי בשמלה הזו. הייתי רוצה שתגיד לי אם היא מתאימה לי. הייתי רוצה שתגיד לי שאני יפה גם כשאני לובשת את השמלה הזו. בבקשה. רגע אחד. זה בסדר, יש לי סבלנות. לאו. יפה בעיניך? אתה לא אומר כלום. היא לא מוצאת חן בעיניך? אני אחליף חזרה. תציל אותי. מצטערת שהיא לא מוצאת חן בעיניך. זאת השמלה שאני אלבש שם. אורה, את באה. הסכין אצלך ואתה לא זז. איזו סכין? סכין, את אומרת לו. בשביל סכין צריך השראה, תחושה באצבעות. זה בן אדם שלובש כפפות נגד החיים. אנשים כאלה הולכים על המדרכה בשביל לשכוח מהאדמה. הדם שלו צועק מהאדמה והוא לא שומע. מבצעי קניות הוא שומע. חונק את החיים, מקפיא אותם, אורז אותם במנות קטנות שיהיה לו נוח לשימוש. תחשבי בעצמך. בלי הבמה, מה היינו עושים עם הרטט של החיים? היינו חונקים אותו בפנים, כמו שזה חונק את האהבה. נושם נשימות קטנות, נוגס נגיסות קטנות. בטח יש לו קוצב לב למקרה שיתרגש יותר מדי. אז ממנו את מצפה שיחשוב על המוות. צודק. מוזר שאנשים יכולים להיפרד כל כך בקלות והלב שלהם לא מתרסק לרסיסים קטנים.
הערב המשפחתית. השער אל ממלכת המתים. של מי הייתה העניבה הזאת? אני שואל אותך. של מי הייתה העניבה הזאת? לא עכשיו, נדבר על זה אחר כך. תיוועשו מכל תקווה, או אתם הבאים הנה. של מי הייתה העניבה הזאת? לזה סייצט! דו הסתם קינפש פרוכן וכים גזוז טחינקן. זונה! זונה שכמוך! אתה בעצמך זונה! זונה! מאס לי ממך! זונה! לך מכאן! את תלכי מכאן! לא, אני אלך מכאן, את תלכי מכאן! הם עוד רבים? על הבגידות שלא ידעת? היא ממשיכה את השקרים שלה, אתה רואה איך שהיא ממשיכה את השקרים שלה, כן או לא? שלא תעז להגיד לפני הילד שאני משקרת, משקרת ומשקרת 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 ואת מלכלכת, צבו! את מלכלכת את הנשמה של הילד עם השקרים שלך! אני ישבתי במדבר חצי שנה, שרפתי את הגוף והנשמה שלי בשבילכם, ואת נשארת בעיר עם כל הלוקסוס ושכבתי כל דרק שפגשת ברחוב! אל תשקר ואל תרים את הקול שלך עליי, שמעת? של מי הייתה העניבה הזאת, זונה? די! אני מוצא עניבה במקלחת והיא אומרת לי אל תרים עליי את הקול? המוות הוא לא מה שחושבים. לא גופה לבנה, קרה. המוות הוא הזמן שנעצר. סבתא שנאה אותו! מי הייתה העניבה הזאת? למה סבתא שנאה אותו? זונה שנאה! הרי הוא עשה דברים לפני החתונה שאני לא מדברת עליהם עד היום! שב! אני רוצה להתנצל בפניך. הפתענו אותך. הכאבנו לך. אתה יודע איך זה שחקנים. כשמריחים איזו דרמה, קשה להתאפק. ספרי לנו על הרעד. זה הופיע בפעם הראשונה ליד השולחן בארוחת הערב. ויצמן ביקש ממני שאמזוג לו יין. היינו שותים כל ערב כוסית יין אדום. זה היה זמן קצר אחרי שההורים שלו נפטרו. קודם האימא, אחרי זמן קצר גם האבא. אם להודות על האמת, שנינו נשמנו לרווחה. הם עשו לנו את המוות. שניהם יחד וכל אחד לחול. אבל אני אהבתי את ויצמן והוא אהב אותי. וחשבתי שעכשיו נוכל לחיות. קצת מאוחר, אבל כמו שאומרים... מזגת את היין. כשהגשתי לו את הכוס, היד שלי רעדה קצת. ונשפך מעט יין על המפית הלבנה. ויצמן אמר, לא נורא, זה יורד בכביסה, אבל... התמונה הזאת של הכתם האדום טלטלה אותי. למחרת בבוקר כשנפרדנו, ויצמן היה יוצא לעבודה כל בוקר בשבע וחצי. נשקתי אותו על הלחי, לקחתי את היד שלו והוא אמר לי, מה זה, את רועדת? הרעד המשיך גם בימים הבאים, ואז הלכנו לכל מיני רופאים והתייעצויות, אבל אני לא הייתי צריכה את כל הבדיקות האלה כדי לדעת מה זה. גם ויצמן ידע וזה הבהיל אותו כהוגן. מה זה? מה הבהיל אותו? הבהלה. שלי. מהזקנה, מהעייפות, מכאבי הגב, כאבי הרגליים, כמו לפני לידה. הזקנה היא ההיריון של המוות. אבל את המוות אנשים לא כל כך רוצים.
מתחילים להתרחק. כולם. הילד שלנו נסע, המכרים נעלמו, ודווקא עכשיו, כשאת צריכה מישהו שיחזיק לך את היד הרועדת, מישהו שיחבק אותך, מישהו שתוכלי להניח ראש על הכתף שלו, דווקא עכשיו גם בעלך, חבר שלך, נבהל. למוות שלך את מצפה לבד. אבל הנה, שמעתם, אני כבר מתה. אתם חיים? כביכול. אתה לא רוצה להצטרף? תציל אותה. אתה שומע אותי? תציל אותה. תציל את עצמך. אני לא יכול. גבא. תן לה לגעת בך. אני לא יכול. כולנו ראשים של דרקון. דרקון אחד גדול. וכולנו כל כך מלאים בכוונות טובות. מעניין מתי אנחנו הופכים לדרקון. תן לי את הסכין שלך. בכיס. לדרקון יש יותר משלושה ראשים. הרבה יותר. צריך לדעת באיזה ראש לנעוץ את הסכין. אחרת אתה אבוד. השם נפרד מן הענן, העלה נושר מהעץ, השמש שוקעת, הירח עולה, קוראים לזה זמן. עושים, מה המשמעות של כל זה?
מר ויצמן. עד הבית. לא להפנות את המבט אחורה. הרגשתי כמו הדס, אל המתים, הדרקון הגדול מכולם, שנשאר מאחור בעולם האפלולי שלו, מחכה בשלווה דרוכה לכישלונו של אורפאוס. אתם יודעים, ככה זה שחקנים, שמריחים איזו דרמה. התחלנו שיר פרידה קצר, שאומנם לא שרנו אותו אז, אבל אנחנו שרים אותו עכשיו. שיר הדרקון לאהובתו שהלכה. ששפתייך בשפתיי וידי בידייך שאמרת לי אתה ועכשיו פתאום שכחת את אהובה אהובה שקראת לי יום וליל שידעת לקבל שביקשת שאתרגל שאמרת לי אתה שזכרת לי הנחה וכאב כשחיבקת ועכשיו פתאום הלכת אהובה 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 דבר לא יישאר כמו שהיה לפני ואין לי שום מושג מה אעשה אחרי בלב גשום, בחוץ חשוב, למי אפנה? הולך ומתענן, טלפן ומטלפן, ואף אחד כבר לא עונה. שרציתי רק אותך, שחלמתי עלייך, שאמרת לי בו וכך, ששפתייך בשפתיי, וידי בידייך, שאמרת לי אתה, ועכשיו פתאום שכח.